השבוע בסדר חברתי. מי מסתיר מעיני הציבור את ועדות החריגים של קופות החולים? רוב הציבור בישראל פשוט לא מכיר את הוועדות. מדובר בכמעט 70% מהציבור הישראלי. דיון בתוכנית להסדרת ההתיישבות של הבדואים בנגב. אם לא יהיה צדק בבית המשפט ושוויון, לא יהיה קיום למדינת ישראל, לעולם לא. קמפיין חדש לשחרור הפליטים ממתקני הכליאה. Would you like to have your life in prison? Or on the other hand, would you like to be sent back to Sudan? סדר חברתי, מהדורת האקטואליה של הטלוויזיה החברתית. השבוע פרסמו כלי התקשורת בישראל סקר אהדה אמריקאי. הסקר ביקש לבחון מי יהוד יותר על הציבור האמריקאי, הישראלים או הפלסטינים. גופי התקשורת הפליאו להתעלם משטחיותו של הסקר וקפצו על תוצאותיו כמוצאי שלל רב. 64% מהאמריקאים אוהדים את ישראל ורק 12% בעד הפלסטינים. גופי התקשורת בישראל הפכו ליחצנים של מזמיני הסקר, יהיו אשר יהיו, המניחים כי הציבור הישראלי והציבור הפלסטיני הם קבוצות אחידות בעלות אינטרסים סותרים, וכי קידום האחת בא בהכרח על חשבון האחרת. שגרת חיינו. מה קורה אם התרופה לה אתם זקוקים אינה כלולה בסל התרופות? אם מהרתם להכניס את היד לכיס, ייתכן כי אתם, כמו רוב הציבור, אינכם מודעים כלל לאפשרות נוספת. פנייה לוועדת החריגים של קופת החולים שבה אתם חברים. מטרת הוועדה היא מתן מענה לחולים שהטיפול לא הם נזקקים אינו נכלל בסל התרופות. מחקר חדש מגלה כי 70% מהציבור אינו מודע לקיום הוועדה, גם כאשר מדובר בתרופות מצילות חיים. המחקר שלי הראה באופן חד משמעי שרוב הציבור בישראל פשוט לא מכיר את הוועדות. מדובר בכמעט 70% מהציבור הישראלי. אני עשיתי סקר של מדגם מייצג, שמה שעוד המחקר הראה זה שקיים פער מובהק סטטיסטית בין האוכלוסייה הערבית לאוכלוסייה היהודית. המחקר גם מראה שאנשים שיש להם ביטוחים פרטיים וביטוחים משלימים בנוסף למה שכל אדם זכאי לקבל, שזה מסגרת הסל, המסגרת הבסיסית, יודעים יותר על הוועדה ומכירים יותר את הוועדה מאשר אנשים שאין להם את העניין הזה. וגם אנחנו רואים קשר בין השכלה לבין היכרות עם הוועדה. הוועדות עצמן הן מקבלות כסף מהקופה. זאת אומרת, המדינה לא נותנת תקצוב לוועדה, ולכן הקופה מבחינתה היא מבקשת לצמצם הוצאות. היא לא רוצה לחלק כסף במקום שהיא יכולה אולי לא לחלק. ולכן מבחינתה יש להן ודאי אינטרס להסתיר את העניין הזה, לא לגלות אותו באופן מפורש, באופן שמזמין מבוטחים. כולנו תקווה כי שרת הבריאות החדשה, יעל גרמן, תביא לשינוי המצב. מתווה בגין להסדרת ההתיישבות הבדואית בנגב עומד לעלות לשולחנה של הכנסת הנוכחית לאחר שאושר על ידי הממשלה הקודמת. הקהילה הבדואית דוחה את התוכנית ומתריעה שבאישורה ובביצועה קיימת סכנה ממשית לגורלם של עשרות אלפי אזרחים שיעקרו מכפריהם לצמיתות. הקהילה הבדואית נערכת למאבק ציבורי לסיכול התוכנית, ולשם כך קיימו כנס ביום שני בלב תל אביב, ובו דנו בהצעה הממשלתית והציגו את עמדתם. הצעת החוק הזאת יש בה המון המון פגמים מאוד מאוד גדולים. מעבר לזה שמדובר בהסכם כמובן חד צדדי שהמדינה קוראת לו פשרה, כשהיא בכלל היא לא מתפשרת פה עם אף אחד, היא פשוט מכתיבה הסדר חד צדדי וקוראת לו פשרה. לא יכול להיות שבהצעת חוק ייאמר במפורש שהבדואים מותר שיהיה יישוב רק באזור מסוים. ליד אופקים למשל, לא. ב-2011 מעל 1,000 בתים נהרסו. 1,000 בתים זה 6,000 איש. זאת אומרת, כשמדברים על מזרח ירושלים, השטחים, מדברים על 80 לשנה. ההיקפים פה הם מדהימים, התקשורת לא מתייחסת לזה, זה לא מעניין את אף אחד, אין שום מוסדות שמטפלים בילדים שעוברים את ההריסות האלה, או במשפחות שעוברות את ההריסות האלה, או בכלל מתייחסים לסוגיה. אני רוצה להגיד לבית המשפט, אם לא יהיה צדק בבית המשפט, בארץ, פה, ושוויון, לא יהיה קיום למדינת ישראל, לעולם לא. כי איזה מתנחל דתי הולך
להתנחל באיזה מקום, סוללים לו מים, נותנים לו חשמל, נותנים לו משכורת, נותנים לו ונותנים לו שמירה. אם נתניהו צריך שלום, קודם כל שלום בית. תגיד לבדואי שיחיה על האדמה שלו יחד עם היהודים, כדאי שלא נראה לילדים שלנו שיש פה גזענות בארץ. אני מזמין אתכם לבוא לכפר אל-עראקיב, שתסתכלו אם אנחנו פושעים, אם אנחנו בני אדם, אם אנחנו אזרחים של המדינה, ואם אנחנו מקבלים את היהודים איך שאנחנו מקבלים את הערבים. שווה שווה. קולות נוספים מהכנס יועלו לאתר הטלוויזיה החברתית בימים הקרובים. ולנושא אחר, מעל 2,000 מבקשי מקלט, רובם אזרחי אריתריאה וסודן, וביניהם כמה עשרות ילדים, כלואים עתה במתקני כליאה בישראל. ביום חמישי האחרון התכנסו פעילים של הארגונים אסף ואמנסטי כדי להכריז על פתיחתו של קמפיין משחררים את הפליטים. מטרת הקמפיין היא ביטול התיקון לחוק ההסתננות, תיקון המאפשר לכלול ללא העמדה לדין למשך 3 שנים ויותר את מי שנכנס לישראל ללא היתר. Would you like to have your life in prison? Or on the other hand, would you like to be sent back to Sudan? We haven't talked about what's going on in Darfur and South Kordofan where there's genocide. Which choice do you make? נכנסנו כאן פליטים ישראלים ובינלאומיים כדי לקלוט פוסטרים על כל העיר, פוסטרים שמספר את הסיפורים של האסירים, שזה בעצם קמפיין שמתחיל עכשיו לשלוח מכתבי סולידריות לאנשים שנמצאים כעת בכלא. אז אנחנו ממש נשמח לכל בן אדם שמוכן להצטרף. We are going to do letter writing events. This is the big thing. Tel Aviv, Yafa, Arad, Ashdod, Los Angeles, London, Dublin, Melbourne, New York, and many more. We got to get people, use your contacts across the world and Israel to write letters, but really to raise awareness, to go to the media, to get influential individuals to release these people. בשבוע שעבר הוציא בגץ צו על תנאי הדורש מהמדינה לנמק את שיקוליה בניסוח התיקון לחוק. אלו מכם שרוצים לקחת חלק בפעילויות נגד כליאת מבקשי המקלט מוזמנים להיכנס לעמוד הפייסבוק פליטים הם לא פושעים ולהתעדכן בהמשך פעילות הקמפיין. לפני סיום ועדיין באותו נושא. ביום חמישי הקרוב התקיים ליל סדר פתוח בגינת לוינסקי בדרום תל אביב למבקשי מקלט ופליטים ולקהל הרחב. באירוע שאינו מסורת בת מספר שנים תוגש ארוחה חמה ויערכו בו קריאה קצרה בהגדה, מופעים מוזיקליים ופעילויות לילדים. כולם מוזמנים. יום חמישי בשעה 5, גינת לוינסקי מול התחנה המרכזית בדרום תל אביב. עד כאן סדר חברתי להפעם, נתראה במהדורה הבאה.